هينو كل بكر عمدين شروط شروط عد صوفة فتسير بهني زراهي تاع ميدة شما بمربسات بمدبرت إتانو إيز خدر إيز زخرونات يش لي بحدر هزين إيز تكفى يفا تكفاتها زهر هيتالي أني مئود مئود رصيتي لهيوت مرا كأشير هجعتي مكفر خرفيش بيتخلتي للمود هيا إدجار مئود قدون هينو مبحنا كالكليت مبحنا كسبيت هينو عنيين أبع فات كشير كديه لحسوخ لي اتسخرها لمود ويافيلي لمنزار ما هيتا فريتسات هدارخ كشي هجعت لي كان بخورا تتسي مها حبراها دروزت هما سورتيت هشمرانيت وتلمات بحيفا אני חושבת זאת פריסת דרך מאוד מאוד גדולה וחשובה. איך קיבלה את זה החברה בחרפש? בהתחלה הייתה התנגדות מאוד גדולה. ההתנגדות הייתה כלפי אבא שלי. איימו עליו בחרם דתי. אבל אבא שלי שלח אותי לפה ושמתי מול עיניי להצליח מאוד בלימודים. אולי זה יפצה את אבא. איזה מסר חשוב לך להעבר אליי? שכל מכשול אפשר להתגבר עליו. ובסוף, הסיפוק שאת מרגישה בפנים שווה את כל העולם. עכשיו, איזה השראה קיבלת מהסיפור שלי? למדתי שאין דבר עומד בפני הרצון. כי אני רוצה ללמוד כמוך ולהגיע רחוק. אינשאללה, אלוהים גדול.